אנחנו נפתור שאלה עכשיו במלבן לכיתה ט/י. אנחנו לא מגיעים לכיתה י' כל כך טובים בגיאומטריה, אז טוב לכולם. והשאלה הולכת ככה, כי שוב השאלה נמצא פה למטה במידע הנוסף. אנחנו נעשה את זה תוך הקפדה על טענה ונימוק, בסדר? אחד לכמה לכיתות ט' אני עושה לאט לאט טענה ונימוק, כדי שנראה איך כותבים הוכחה. המרובע ABCD הוא מלבן. הנקודה E נמצאת על המשך DC. E נמצאת על המשך DC, זאת אומרת שזה קו אחד, ישר. בסדר? נתון BE מונח ל-AC, מקביל ל-AC. הוכח ש-ABEC מקבילית. ABEC מקבילית. אז אני ארשום פה נתון, צריך להוכיח, ופה נעשה טבלה. אז נתון, גם צריך לעשות סדר, במחברת תעשו שרטוט מצד שמאל, נתון צריך להוכיח מימין, ואז את הטבלה למטה. אז נתון ABCD מלבן. פשוט מה שנתון לי, ABCD מלבן. מה עוד? הנקודה E נמצאת על המשך DC, זה רק תיאור, זה לא נתון, זה לא איזה משהו מוחשי. אבל נתון BE מקביל ל-AC. צריך להוכיח, אני רושם צדיק לעמד, צריך להוכיח שהמרובע A, B, E, C מקבילית. זהו, זה שלב ראשון. בואו נתחיל בהוכחה. צריך לשם כך לעשות טענה ונימוק. עכשיו הכלל, טענה ונימוק. הכלל שלי, שאם אני רואה משהו, אני אסמן אותו פה. אני אכתוב אותו בטבלה ומסמן אותו פה. אם סימנתי, אני אכתוב. אם כתבתי משהו, אני אסמן. בואו נראה. להוכיח ש-A, B, E, C זו מקבילית. איזה דרכים יש לנו להוכיח שמרובע כלשהו הוא מקבילית? אחד, להראות זוג אחד של צלעות שוות ומקבילות. זו שווה לזו וזו מקבילה לזו. אפשרות שנייה, זו מקבילה לזו. וזו מקבילה לזו. אפשרות שלישית, זו שווה לזו וזו שווה לזו. אפשרות רביעית, להראות שהזוויות הנגדיות שוות. זו שווה לזו וזו שווה לזו. אפשרות חמישית הגענו, להראות שהאלכסונים חוצים זה את זה. חוצים זה את זה. אלה פה אלכסונים, זוויות לא כל כך נתון לי. זה מלבן, זה מלבן. אני יודע שבמלבן זה שווה לזה. נכון? אנחנו יודעים ש-AB שווה ל-CD. אבל אני יודע שגם AB מקביל ל-CD או ל-DC. AB מקביל ל-DC. אם AB מקביל ל-DC, אז הוא מקביל לכל קטע שנמצא על DC או על ההמשך שלו. כן? זה מקביל לזה, עם שני קווים מקבילים, תשימו לב, דוגמה, זה מקביל לזה, אז הקטע הזה מקביל לקטע הזה למשל. אז אם AB מקביל ל-DC, אז הוא מקביל גם ל-CE. כן? כי אם שני ישרים מקבילים, אם ישר מקביל לישר אחר, אז הוא מקביל גם לכל חלק על הישר הזה או על המשכו. ככה אפשר לכתוב את זה. אז בואו נרשום. קודם כל נאמר, AB מקביל, AB מקביל ל-CE. לא סימנתי את הנתון הזה, זוכרים? אמרתי נתונים, להתחיל מנתונים. אבל לא נורא. AB מקביל ל-CE, צלעות. נגדיות במלבן מקבילות זו לזו. מקבילות זו לזו או מקבילות. בסדר? אפילו אני אקדק אתכם יותר. אני אגיד CE המשך של DC. הסבר, זה לא בדיוק טענה. CE הוא המשך של DC. מכאן נובע AB מקביל למה? ל-C. כמו שהסברנו, AB מקביל ל-C. אם שני ישרים מקבילים, זה הסבר, זה לא משפט, זה התנהגות, זה תכונה. אם שני ישרים מקבילים, או אם ישר, אני אכתוב את זה, אם ישר אחד מקביל לשני, אם ישר אחד מקביל לשני, אז הוא מקביל להמשכו של הישר. במקרה שלנו זה להמשכו של הישר. כן? להמשך. אוקיי, אז הראינו שזו וזו מקבילות, אבל זוכרים, דילגתי רגע על משהו, אני תמיד עובר על הנתונים. נתון לי ש-BE מקביל ל-AC. BE מקביל ל-AC. זה נתון. ומה הכלל שלנו אומר?
כתבת, סימנת. הנה. שימו למגילינו ש-AB מקביל ל-CE ו-AC מקביל ל-BE. מכאן נובע מרובע AB EC מקבילית. מה התשובה? מה הנימוק? אם במרובע כל זוג צלעות נגדיות מקבילות, אז המרובע מקבילית. או המרובע הוא מקבילית. אז הוכחנו את סעיף א', שימו לב, שאלות שיהיו מורכבות יותר בהמשך, אנחנו נצטרך כנראה לגלות עוד כמה דברים, אבל הרווחנו לדוגמה שזה שווה לזה, שווה לזה, נכון? זה וזה, זוג צלעות נגדיות במקבילית שוות. זה שווה לזה, זוג צלעות במלבן שוות. אתם רואים, באותה מידה יכלו לומר לנו שאלה הזו, בואו נשנה את הנוסח שלה, במקום להגיד, הוכח שזו מקבילית, הוכח ש-DC שווה CE. אז זה בעצם תהיה אותה הוכחה. להוכיח שזו מקבילית, אז זה שווה לזה, וזה שווה לזה, לכן שווים ביניהם. אוקיי, נעבור לסעיף ב'. הוכח BC חוצה את זווית DBE. איפה זווית DBE? M. אז להוסיף, אם חסר משהו להוסיף. BC חוצה את זווית DBE. מי זו זווית DBE? זו. חוצה אותה, זאת אומרת זה שווה לזה. סימנו, נקרא לזה 1, 2, B1, B2. סימנתי, כתבתי, אני מוחק ברשותכם ועובר לפה, ממשיך פה. סימנתי, כתבתי. לא לזלזל, סימנתי, כתבתי. זווית B1 שווה לזווית B2. נתון BC חוצה את זווית DBE. אוי, בלבטתי לגמרי. צריך להוכיח, תסלחו. צריך להוכיח. אני בראש אחר לגמרי. צריך להוכיח ש-BC חוצה את זווית DB. כלומר, להוכיח שזווית B1 שווה ל-B2. בסדר? בואו נראה איך אנחנו מוכיחים את זה. תראו, אני מסתכל רגע. הנה, גם פה סימנו, אתם רואים? זה שווה לזה. אני יודע שגם זה מלבן, נכון? אז הזווית פה 90 מעלות, ואם היא שווה 90 מעלות, אז גם פה 90 מעלות. נכון? כי זה מלבן, וזה זוויות צמודות, משלימות ל-180. מה אני מבין שהישר BC? הישר BC, אני רואה שהוא גובה, כי זה 90 מעלות. אני רואה שהישר BC הוא גם תיכון, כי הוא חוצה את הצלע DE, X ו-X. באיזה משולש אנחנו יודעים שגובה ותיכון מתלכדים במשולש ושוקיים. במשולש ושוקיים. אז אם זה משולש ושוקיים, הגובה והתיכון הם גם חוצה זווית. ונגמר הסיפור. אז BC חוצה את זווית. אני רוצה לעשות את זה באותה דרך, בעוד דרך, ואותה נכתוב. בסדר? הבנתם את השלב הראשון? מזהים שזה תיכון, כי זה שווה לזה. הוא גם גובה. זה אוטומטית אומר שהמשולש ושוקיים. DBE, ואם המשולש ושוקיים, אז זה חוצה זווית, וגם גובה וגם תיכון. אני אוכיח את זה בעוד דרך. תראו, נכון, במלבן, האלכסונים שווים זה לזה, נכון? בואו נרשום. AC שווה BD, האלכסוני מלבן שווים זה לזה. כמו כן, אני יודע שזה מקבילית, AC שווה ל-BE, צלעות נגדיות במקבילית שוות, הוכחנו קודם שזו מקבילית. אז AC, אתה גם שווה ל-BE, צלעות נגדיות במקבילית שוות. מה זה אומר? אם AC שווה ל-BD ו-AC שווה גם ל-BE, זה אומר שהם שווים ביניהם, כן? מכאן נובע BD שווה ל-BE על פי
כלל המעבר. BD ו-BE שווים. אז אני מזהה שמדובר במשולש ישר זווית. אני כרגע אמחק את זה שיש לי X, X פה. משולש ישר זווית. מכאן עובר משולש BDE שווה שוקיים. אמרתי קודם ישר זווית, שווה שוקיים. טוב. אם הוא משולש שווה שוקיים, אני מזהה ש-BC, עזבו את ה-XX, כי זה ראיתי קודם כמה שלבים. או הטלפון. טוב, לא נורא, נמשיך לטלפון. BC, גובה לצלע D. לצלע D. איך אני יודע ש-BC זה גובה לצלע D? כי... טוב, אני אעצור את הטלפון הזה. BC, גובה לצלע D. איך אני יודע? נתון, כי זווית C שווה 90 מעלות. זה הנימוק. זווית C שווה 90 מעלות. לא צריך להקפיד כל כך כל ה... מכאן נובע, BC חוצה את זווית DBE, זו הטענה, והנימוק, אני כבר לא ארשום את זה, שבמשולש ושוקיים, שהראינו עכשיו זה משולש ושוקיים, הגובה הוא גם חוצה זווית. הוא גם תיכון, לא רלוונטי לצורך השאלה. הגובה הוא גם חוצה זווית. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.